שלום, שמי אובל לוי, פרמדיקית ומדריכה במגן דוד אדום. שמי עדן גיגי, מדריך במגן דוד אדום. במקרה של דום לב פתאומי, הלב אינו עובד בצורה תקינה, ויש צורך בשימוש בדפיברילטור, מפם בעברית. הדפיברילטור אינו מכשיר פשוט, וניתן לשימוש על ידי כל אדם, גם ללא הכשרה רפואית. אל דאגה, הדפיברילטור לא מזיק, אל תחששו להשתמש בו. מאגר הדפיברילטורים הלאומי של מגן דוד אדום הינו מאגר מידע הדפיברילטורים הפרוסים בארץ. בזכות המאגר, ברגעים קריטיים של דום לב, מוקד מגן דוד אדום יוכל להפנות אתכם למכשיר הדפיברילטור הקרוב ביותר לאירוע, וכך נוכל להציל חיים. במקרה של דום לב פתאומי, כל שעליכם לעשות הוא לחייג 101 למוקד מגן דוד אדום. השיחה נהנית על ידי איש מקצוע, חובש או פרמדיק של מגן דוד אדום, אשר יספק לכם הנחיות ברורות כיצד לפעול. אם מכשיר הדפיברילטור שלכם אינו רשום במאגר הדפיברילטורים הלאומי, אנחנו במד"א לא נדע שהוא שם ולא נוכל לעשות בו שימוש ברגע האמת. הפרטים שמסרתם יישמרו במאגר הלאומי של מד"א ואינם חשופים לציבור, אלא אם כן נזדקק לכך. לשמוע עד היום את המכשיר במאגר הדפיברילטורים הלאומי.